השלום בין ישראל לבין הפלסטינים נראה תקוע מתמיד בימים האלה, אבל דווקא עכשיו בחרו אנשי יוזמת ז'נבה הידועה המוכרת לקיים מפגש מיוחד בין הצדדים, לא בז'נבה. בין האורחים היו גם כמה חברי כנסת, גם חברי כנסת וקנין משס וזוארץ מקדימה, שנן סטריט הזמר סולן הדג נחש, וגם כמה ממובילי המחאה החברתית של הקיץ האחרון. עמדנו שם בהסדרים אפשריים, אבל אפילו שם קשה היה לומר שהייתה תקווה גדולה. אירים שחר, כתבתנו המדינית, מביאה את הסיפור על תהליך השלום המתחדש ביוזמת ג'נבה. בימים בהם אבו מאזן לא מסכים לפגוש את נתניהו אפילו לחוס קפה, המסע ומתן המדיני תקוע, וגם את עידן של עמותות השמאל לוט בערפל, מנסה יוזמת ג'נבה להפיח מעט חיים בתהליך השלום. במפגש שנערך בז'נבה בחסות נשיאת שוויץ משלן קל מירי, נועדו חברי כנסת ואנשי רוח ישראלים עם חברי פרלמנט ומובילי דעת קהל פלסטינים. הפעם זו לא הייתה הרשימה המוכרת של אנשי השמאל הישראלי, אלא דווקא חבר הכנסת יצחק וקנין משס, חברת הכנסת אורית זוארץ מקדימה, פעילים המחאה החברתית ברחוב רוטשילד, ואפילו שאנן סטריט סולן הדג נחש. רימה בושי, פעילה בנושא קידום נשים בחברה הפלסטינית, הציגה בפני חברי המשלחת הישראלית שאלה. I'm wondering what Israeli people think about that exactly, and if this is really clear for them, and is this the future? נתניהו הופך את מדינת ישראל לגזענית, ואני תוהה אם הציבור הישראלי מספיק מודע לכך, ואם זו המדינה בה חלמתם לגור, מדינה יהודית וגזענית, שאלה הרים. אופטימיות רבה לא הייתה במפגש, ובשני הצדים החלו להעלות תחתית חליפים להסדר שתי המדינות שלא נראה בר השגה בעתיד הנראה לעין. יושב ראש מרץ ושעבר חבר כנסת יוסי ביילין משתעשע ברעיון שיוזמת ג'נבה תציג מסמך להסדר ביניים. אין שום סיכוי בעולם שהם יביאו שניהם להסדר של קבע. מה שאולי יכול להיות זה ניסיון להגיע להסכם ביניים לקראת הסכם קבע מנוסח השלב השני של מפת הדרכים, דבר ששני הצדדים כבר הסכימו עליו. נזמי ג'ובח, מרצה להיסטוריה וארכיאולוגיה באוניברסיטת ברזט, כבר חושב יותר רחוק. אולי הבעיה בפתרון, אולי נעבור לפתרון אחר, אפשרות של קונפדרציה או פדרציה, ולא צריכה להיות רק בין פלסטין לישראל. אנחנו יכולים לציע את זה גם לירדנים. לא ברור מה יעלה בגורלה של יוזמת ג'נבה, האם הכסף השוויצרי ימשיך לזרום גם אחרי הבחירות כאן בשוויץ, ואם כן, האם החוק של חבר הכנסת אופיר אקוניס לא יעצור אותו בכניסה לתל אביב. בכל מקרה, גם אם המנגנון שדוחף את היוזמה ייובש ויגווה, את החותם שהשאירה על החברה הישראלית קשה יהיה למחות. מז'נבה, אילין שחר. כינוס יוזמת ג'נבה בז'נבה, לא כמו שאמרנו קודם. המסע ומתן בין נציגי הרופאים המתמחים לבין משרד האוצר.